לא, הוא נפל. דני, מה אתה עושה? עכשיו תהיה לי חידה נוספת. מה עם הקפה, נו? לא, מה שנייה. עכשיו תהיה לי חידה נוספת. עכשיו תהיה לי חידה נוספת. לא, יש לי בקוטנוע. מי ידע שאני... מי רוצה שחור? שחור, אני רוצה שחור. מה יש בתרמוס? מי רוצה שחור? מה יש בתרמוס? טוב. בנות, אל תסתובבו בשמש. תמזוג פה לעוד כוס. מה אמרת? יש פה, היה פה מלא. זה שחור. איפה אתם? לי אין אין לי כוס. זה כוסית, זה כוס? זה כוס לפוסל. אני רוצה תה. זה כוס לתה. צריך להתחיל לזוז. הביתה. נגמר הפס? מה שעה? מי רצה? 12 ו-20. אני מכאן חושב. אני ב-1:30 אני אגיע הביתה? אם תרד לאט כן. 10 דקות לרדת. זה 12:30. שעה הביתה מגיעים מפה? לקריות, לא לקרביה. קוואסקי. זה יקיר. יקיר, תראה יש עוד צנח למטה. איזה נוף! וזה יוסי. איזה כובע סבא יוסי. קר אבל טוב, שווה הכל. איזה נוף מדהים, אה? כנרת חדשה. מי זה עף עלינו? מי? שירים הרוח. פה אפשר לעוף כמו דאון פה. זה הצ'יף. אהלן? צ'יף. מה אני אגיד לך? אני מה זה נהנה. במיוחד אחרי שאנחנו קפה על ההר הזה. זה העוגיות של אסי, לא הבאת וודקה? עוד מישהו רוצה? יש לו ג'חנון? יש חנון. שנעשה... לא, זה, אתה יודע כמה חתיכות חתיכה קטנה. סוף עונה. זה מה שהיה נקרא, רק לשנינו הכינה אתמול, לא ידענו שם. זה גיחה קטנה או שנקרא טיול בסביבה. כן. פה חוגגים. אשי, מה קורה? אחרי שהיינו, קשה לחזור. כן. באמת, יש פה 6 שעות. 6 שעות?
בר מצווה של האחיין של אשתי? זה ישראל. המלך. זה החיים הטובים. ישראל המלך. לא, אני לא. תנו אותם לבית מלון לכל הסוף שבוע. מי שרוצה עוד עוגיות, בבקשה. איציק. עוגיות. משה, אתה עלית ראשון כמו פנתר. לא משה, מה אני יושב? ראשון עלית כמו פנתר. מחזירים משה, הביתה. ברחת לנו. יש תה, בטח. גם את זה? כוס. קח, איציק.